distinguished delegates, I have the honor of heading my country's delegation to this General Assembly. Throughout our presentation, my colleagues and I aim to explain why Riyadh is the ideal choice for Expo 2030. אירוע אחר אירוע, כחלק מקמפיין מתוזמר, סעודיה מתכננת מלחמה על כל המגרש, בדרך לאירוח האקספו, הכינוס הבינלאומי הגדול בעולם. ביקור מתוקשר של יורש העצר בן סלמן בפריז, הזמנת 179 מדינות, כן, כולל ישראל, והרבה מצגות וסרטונים יפים, נועדו לשכנע את העולם, סעודיה פתוחה לקבל כל אדם ולארח את הכנס. Everyone is welcome, no matter your country, your culture, your race, your gender, or your religion. Riyadh is ready to welcome you. סעודיה מושיטה את ידה לעבר העולם. זה כולל גם את ההחלטה להוציא ויזה מיוחדת עבור האקספו לכל מי שיבקש לבקר במדינה במהלך הכנס, גם אם אין לאותה מדינה יחסים רשמיים. זה כולל כמובן גם את ישראל. ברגע שמדינה מקבלת את הזכות לארח אירוע עולמי, היא לא תוכל למנוע מאזרחים של מדינות אחרות לא להגיע לשם. כמו במונדיאל בקטר או באקספו באמירויות שתוכנן עוד לפני הסכמי אברהם, המהלך הזה יאפשר לכל ישראלי שיחפוץ בכך לבקר בריאד. והסעודים חושבים בגדול. סעודיה כרגע מקימה 5 חברות תעופה במקביל, מקימה חברת קרוזים, משקיעה היקף של 6 טריליון דולר בתיירות, הם רוצים להגיע לאקספו 2030 עם סדר גודל של 100 מיליון תיירים בשנה. בינתיים, בימים האחרונים, הבהיר הסעודיה היטב איך היא רואה את המציאות האזורית, וגינתה את ההסלמה בשטחים ואת הפעילות בג'נין. עד שרוחות השלום, הנורמליזציה והאקספו באמת ינשבו באזורנו, יש גם את החיים עצמם.